כן, בצד, בצד זה בסדר. לא, לא, אני רואה מה זה שלי כאילו זה מאחורי הקו האדום. טוב? מי זה ניצ'ל? כאילו, יס, אמרו שהאלה לקחו להם את הקונוסים בשארלי 6 והם לא... והם נשארו מפוזרים בעבדה. טוב, אז שיבכו לאלה, אז למה הם לא מתקשרים לאלה? כי הם לא מקשיבים להם. מה, לא, גם אני גם לא מקשיבים, מה, אני שותף שלהם? טוב, ביי. מה ספור מה...